ערב טוב כאן נכבד, בבקשה לשבת, אנחנו מתחילים. אני מתכבד לפתוח את ישיבת המועצה החגיגית שלא מן המניין מספר 511. לכבוד הוא לנו לארח במעמד מיוחד ומכובד זה את יושב ראש הכנסת, חבר הכנסת מר יולי אדלשטיין. חבר הכנסת והשר לשעבר, מר מיקי איתן. ראשי המועצה בעבר, מר אלי רייך, מר דוד ראש, מר דוד קולר, מר יונתן לימון, מר יעקב ממן. חברי המועצה בעבר, חברי המועצה בהווה. לצערי, נבצר מחברת המועצה אביבה מנצור להגיע לאירוע עקב מחלה, ואנו שולחים לה מכאן החלמה מהירה. תושבי היישוב ואורחים, מכובדיי כולם, ערב טוב. הערב זהו אירוע השיא לציון חג הקמת היישוב. בשנת ה-30 לכוכב יאיר החלטנו לציין את השילוב הכה ייחודי לנו של העלייה לקרקע, הקמת כוכב יאיר והנחת אבן הפינה לצור יגאל. 35 שנים חלפו מאז עלו על הקרקע 15 המשפחות הראשונות למצפה בקצה הדרך שנפרצה על ידי קרן קיימת לישראל. ההתיישבות על הגבעות המסולאות, המפרידות בין השומרון לשרון, משך אליו בהמשך עשרות ומאות משפחות. ההתחלה הייתה במסגרת המחלקה להתיישבות של משקי חירות ביתר, קם גרעין תגר שכלל את בוגרי ביתר וצעירי חירות. השמועה פשטה, ותוך זמן קצר הצטרפו אלפי משפחות לרשימת ההמתנה. בשלב הבא, ביוזמתם של חבר הכנסת והשר באותם ימים, אריאל שרון, זכרו לברכה. יושב ראש צעירי חירות מיקי איתן, ייבדל לחיים ארוכים, וחברים בהנהגת צעירי חירות הליכוד, וכן ראש הממשלה באותם ימים, יצחק שמיר, זכרו לברכה, הגדרו והוקצו מגרשים לנרשמים מקרב כוחות הביטחון, אשר הביאו ליישוב הצעיר קציני צבא, יוצא סיירת מטכ"ל, אנשי המוסד ושירות הביטחון הכללי. בנוסף הורחבה הרשימה והועלו גם חברים מקרב קהילות בדרום אפריקה. הרעיון להקים יישוב קהילתי כפרי היה ייחודי וראשוני. בעזרת התושבים והצוות המקצועי גובש החזון של היישוב הקהילתי החדש והמתקדם, המעניק לתושביו איכות חיים שלא הייתה כדוגמתו באותם ימים במדינת ישראל. התגבשה קבוצת אנשים נהדרת שכללה שמאל וימין, עולים וותיקים, חילונים ודתיים, ולאורך כל הדרך, ועד ימינו אלה, נשמר ביישוב האיזון, ההבנה והכבוד ההדדי בין דתיים לחילונים. תכנון היישוב שמר על הטופוגרפיה הטבעית, ופגיעה מינימלית בירוק שמסביב, ובבנייה ללא פגיעה ביער ספיר הסמוך. היינו הראשונים בהכנסת תשתיות החשמל והתקשורת מתחת לפני הקרקע. הקמת מרכז ספורט קהילתי עם בריכת גלים, בית כנסת ומוסדות חינוך עם אופי ייחודי של בנייה כפרית. כל זאת בכספי התושבים ללא תמיכת המדינה. השם שנקבע ליישוב החדש היה כוכב יאיר, על שמו של לוחם המחתרת ומפקדו הראשון של ארגון לוחמי חירות ישראל, הלח"י, אברהם יאיר שטרן. ולרגל הנחת אבן הפינה אף הונפק בול. בתחילת שנות ה-90 הציע מיקי איתן לנצל את תנופת ההצלחה של כוכב יאיר ולהקים כוכבים נוספים על מפת הארץ. איתן יזם תוכנית התיישבותית חדשה שאותה כינה תוכנית שבעת הכוכבים להקמת יישובים קהילתיים כדוגמת כוכב יאיר לאורך הקו הירוק. את התוכנית הוא קידם יחד עם חבר הכנסת גדליה גל מסיעת העבודה ומינהל מקרקעי ישראל לאיתור שטחים פנויים המתאימים להקמת יישובים. החזון הפך למציאות עם הגעתם המבורכת לארץ של מאות אלפי עולים. המדינה נזקקה לפתרונות דיור דחופים מכל הסוגים, והקמת יישובים קהילתיים היה אחד מהפתרונות המבוקשים, הן על ידי עולים והן בקרב זוגות צעירים וותיקים בני המעמד הבינוני. שר השיכון דאז, העלייה והקליטה, אריק שרון, זכרו לברכה, אימץ וקידם בהתלהבות את תהליך הקמת היישובים ושינה את שם התוכנית שיזם מיקי איתן משבעת הכוכבים לתוכנית הכוכבים, וזאת בכדי להרחיב את התוכנית גם דרומה, לאורך הקו הירוק, עד לחבל לכיש.
אחד מהיישובים הללו היה צור יגאל, שבסמוך לכוכב יאיר, ואנו מציינים הערב 25 שנים להנחת אבן הפינה. היישוב החדש שנקבע, השם החדש שנקבע ליישוב, הוקדש להנצחת זכרו של חברם לסיעת הליכוד, איש ההתיישבות יגאל כהן, זכרו לברכה, שנפטר שנתיים קודם לכן. מאז ועד היום שימש החזון של הראשונים כמודל לחיקוי וכאבן דרך להקמת יישובים קהילתיים אחרים במדינת ישראל. בשנת 2003 אוחדו היישובים ליישוב אחד, ושמו משלב את שניהם גם יחד, כוכב יאיר, צור יגאל. בימים אלו ממש אנו בסיום פיתוח שטח והקמה של שכונה חדשה בין כוכב יאיר לצור יגאל, כך שבפועל והלכה למעשה גם בהיבט הפיזי יתבצע חיבור ויבצר רצף מושלם בין שתי השכונות. בנוסף, וכהמשך להרחבה זו, הכנו השנה תוכנית אב לשדרוג ושיפור התשתיות והמבנים החשובים לנו כקהילה ביישוב. פרויקטים כגון אולם תרבות ומופעים משודרג יותר מהנוכחי, מבנה לשבט הצופים בצור יגאל, פארק ציבורי, מועדון גמלאים וחדר כושר חדש. אלו ואחרים מהווים מרכזי פעילות וחיי קהילה תוססים לכלל הגילאים ומחזקים את חוסנה של הקהילה כולה. היום, כשמסתכלים אנו לאחור בסיפוק ובגאווה ורואים את היישוב הפורח והמקסים שיש לנו, את התושבים הנפלאים החיים פה שמוכנים לתרום ולהתנדב לכל נושא ועניין, את מערכת החינוך הנהדרת של היישוב שבה לומדים כבר חלק מהנכדים של ראשוני המייסדים, מטרתנו היא להמשיך ולטפח, לקדם ולשמור על הקיים, על איכות חיינו וכן על הטבע הנפלא הסובב אותנו. יושב ראש הכנסת מר אדלשטיין, אני פונה לך מעל במה זו כדי לסייע ולעזור לנו בשמירה על היישוב הנפלא שהוקם פה, כפי שאתה מכיר, כפי שסיפרתי עכשיו וכפי שתראה כאן במהלך הערב. אתה מכיר את רוב האנשים וזכות היא גדולה לנו. אבל לצערי, בשנים האחרונות אנו עדים למגמה ולהכוונה של השלטון המרכזי, בדגש על משרד הפנים, לאחד אותנו עם צור יצחק שהוקם ושלח למועצה אזורית דרום השרון. מהלך זה, שמנוגד לעמדת המועצה ורצון התושבים, יוביל לפגיעה משמעותית בצביון היישוב שכה טיפחנו ודור המייסדים חלם, הגשים והפך למציאות. חוסר החשיבה וההבנה, בניגוד לכל בדיקה מקצועית של מיטב המומחים, מוביל ציבור רחב, הן בכוכב יאיר צור יגאל, והן בצור יצחק, לכאוס ולגירעון תקציבי שמשמעותו פגיעה בשירות לציבור, פגיעה באיכות החיים ובמאפיינים המיוחדים והכה חשובים לנו. אנו זקוקים לכל סיוע ועזרה כדי לעצור מגמה זו. לסיום דבריי, ברצוני להודות, כמו שאמרתי בהתחלה, לך כבוד יושב ראש הכנסת מר אדלשטיין, שכיבדת אותנו בנוכחותך בערב כה חשוב ומיוחד לנו זה. לתושבים המתנדבים, ידידיי, חברי הוועדה שהוקמה לציון חג היישוב, אשר כולל אירוע שיא בערב זה, איסוף ומיון חומר לתיעוד ההיסטוריה והמורשת שלנו ושילוב למידה וחקר במסגרות של החינוך ביישוב. חברי הוועדה הם כמובן מיקי איתן, דודו קולר, יאיר ניב, שושיקה, פנחס פיינברג, רוני בן דוד, בצלאל בן דוד, רמי קוך ויעקב לרר. תודה רבה לכם על מה שעשיתם. תודה אחרונה כמובן לעובדי המועצה והמרכז הקהילתי שלנו על הארגון וההפקה של ישיבה זו והאירוע בהמשך באמפי המרכזי שלנו. כעת אני מתכבד להזמין את מעיין, ביתה של חברת המועצה אביבה מנצור, לשאת מספר מילים. ערב טוב לכולם, אני הגעתי הערב בשם אמי, חברת המועצה אביבה מנצור. היא מאוד רצתה להיות כאן הערב, אבל נבצר ממנה להגיע בשל מחלתה. היא הקליטה את הדברים שהיא רצתה להעביר כאן, ואני אשמח להשמיע אותם. אז תודה רבה לכם, וערב נעים. מכובדיי, יושב ראש הכנסת, חבר הכנסת יולי אדלשטיין, ראש המועצה מר שימי אליאל, רב היישוב, הרב שמואל שפירא, השופט בדימוס עודד מודריק, ראשי המועצה לדורותיהם, אלי רייך, דוד ראש, דודו קולר, יונתן רימון, יעקב ממן. חבריי חברי המועצה ומכובדנו אביר איכות השלטון, שר המדע לשעבר וחבר הכנסת מיכאל איתן,
שפעילותו בתחומי החקיקה, החינוך, המלחמה בשחיתות, היוזם והרוח החיה מאחורי צעדי הראשונים של ממשלת ישראל בתחומי מחשוב האינטרנט, טכנולוגיית מידע והקשר של האזרח עם השלטון, זכו לתעודה בעולם. ומי לא זוכר את נאום התקציבי הארוך ביותר בין 10 שעות אותו נסע מעל דוכן הכנסת. ובכן, רבים מפעילותיו הענפות, הישגיו הרבים זכורים לטוב. לדידינו תושבי כוכב יאיר וצור גל, פרויקט הדגל שלו, שלנו, מוטמע כאן עמוק בקרקע, תרתי משמע. ציון חגיגות ה-35 ו-25 שנים להקמתם של היישובים הללו, מעלה על נס את מי שיזם, הקים, עקב מקרוב והשתתף באירועי היישוב. וליווה כאמור את הקמת היישובים הללו, והותיר בהם את חותמו לעד. כמי שהייתה מעורבת בארגון חברי עמותת צור יגאל בתחומי החינוך והקמת ועדה מרכזת ליישוב, אני לא יודעת אם מיקי יזכור, אבל המפגש הראשון שלי איתו התקיים יום אחד לפני 25 שנה, כאשר זומנתי למפגש עמו לבית אסיה, ונשאלתי אז על ידו כמה אנו נדרשים לשלם בגין הקרקע. כאשר אמרתי לו שאנחנו נדרשים לשלם 6,000 שקלים חדשים, הוא פער את עיניו ואמר לי, כל כך הרבה? ומיד עלתה בי המחשבה, וואו, גונבים אותנו? נדמה לי שהיום כל אחד היה שמח להיות במעמד הזה. מאז ועד היום אגב נשמר הקשר הישיר ביני לבין מיקי, תוך שהוא עוקב אחר הנעשה כאן. התפרקות ברית המועצות במפלגה הקומוניסטית בסוף שנות ה-80 וגלי העלייה שצבעו על שערי הארץ חייבו את המדינה לפתרונות. מיקי שראה בשגשוגו ובפריחתו של היישוב הקהילתי שהקים כוכב יאיר, מודל התיישבותי מוצלח ביותר, כתב אז עם חברו מתנועת העבודה גליה גיא את תוכנית שבעת הכוכבים, על שום דוגמת שבעת כוכבי הזהב, אותה ניצב הרצל על דגל המדינה בספרו אלטנוילד. הקמת היישובים נבנתה על הציר המזרחי של גבעות הכורכה עד לציר לוד. בשנת 1990 שרון מונה לשר השיכון, הוא מרחיב את תוכנית שבעת הכוכבים עד לחבל לכיש. לדידינו, אגב, תושבי כוכב יאיר וצור יגאל, גולת הכותרת היא יוזמותיו והקמתיו של היישובים בהם אנו חיים ונושמים. מיליון יהודים עולים ארצה במהלך 3 שנים הבאות, וכאן על ציר הגבעות מוקם היישוב צור יגאל, כאשר את חגיגות הנחת אבן הפינה עם ראש הממשלה דאז בשנת 1991, מלווים גורמים אופוזיציונרים די צורמים שהתפרסו על כביש הכניסה ליישוב במחאה על תוכניתו של מיקי איתן, כאילו מסתתרת מאחורי תוכניתו מזימה לחבור לאלפי מנשה בעתיד. בשנת 1996, במלאות 5 שנים להנחת אבן הפינה לצור יגאל ו10 שנים לכוכב יאיר, פנה מיקי איתן, יושב ראש הוועד דאז, יעקב ממן, ואליי, והציע שלקיים אירוע חגיגי ביישוב בו הוזמנו ראש הממשלה, שר הביטחון ויתר חברי הכנסת. הטקס בו הוסר עלות מעל שלט שם חברו לסיעה של מיקי, יגאל כהן ז"ל, אותו הנציח בשם היישוב בנוכחות ובני משפחתו של יגאל כהן זכרונו לברכה, שנפטר שנתיים לפני שמיקי כתב את תוכניתו, שבעת הכוכבים. אין ספק שזה היה אירוע מכונן, גם אם ראש הממשלה ושר הביטחון נאלצו להתמודד עם האירועים שהתרחשו בקלקיליה. אבל נוכחותם של יושב ראש הכנסת דאז, דן תיכון, חבר הכנסת בני בגין ועוד חברים, הפיחו רוח בכולנו. שם היישוב הנציח מיקי כאמור על שם חבר סיעתו בכנסת יגאל כהן, המושב מתל עדשים שביתו נירה פרידמן, הזכורה לכולנו, חייתה עמנו כאן עד לא מזמן, ואביה נפטר במפתיע 2 קודם לכתיבת תוכנית שבעת הכוכבים. ביום הראשון למאי 1995 קיבל צור יגאל את המנדט להיותו ועד מקומי. פעילותו הענפה של השר וחבר הכנסת מיכאל איתן לא פסחה על המעקב והאכפתיות שגילה בנעשה כאן ובשקט לאורך כל התקופה. מיקי יותר מאשר ראוי לאזרחות הכבוד המוענקת לו היום. היא רק ביטוי צנוע להוקרתנו ורחתנו את פועלו,
אני מבקשת בשם תושבי צור יגאל לאחל למיקי בריאות טובה והמשך פעילות ומעורבות בנושאים בהם נכה פועל מיקי ונוהג לגעת בהם ולעשות. תודה רבה וערב טוב לכולם. אדוני יושב ראש הכנסת, חברי הכנסת, יולי אדלשטיין, כבוד הוא שאתה מכבד אותנו הערב בנוכחותך, כבוד הוא שאתה מכבד אותנו הערב בנוכחותך, ותודה. מיקי איתן, שר המדע, חבר כנסת, אבל בעיקר האיש שיזם, דחף, הוביל את הקמת היישוב שלנו, כוכב יאיר צור יגאל. רוני מילו, שר לשעבר וחבר כנסת, ראש העיר תל אביב בעבר, אבל בעיקר מי שעל גג ביתו במסיבת יום העצמאות בסוף שנות ה-70 החליטו צעירי חירות אז להקים יישוב חדש עבורם. ראש המועצה שימי אליאל, אני רוצה בהזדמנות הזאת שוב להביע תנחומים והאבל על מות אמך, ואני בטוח שגם הקהל הגדול כאן משתתף בתנחומים. הבוקר קמת מהשבעה, אנחנו משתתפים בצערך. חברי המועצה, ראשי המועצה לשעבר, הרב, רב היישוב שמואל שפירא, ותיקי היישוב, תושבים, אורחים נכבדים, ערב טוב. לפני כ-10 חודשים הביא ידידי חבר המועצה אלי פיינברג הצעה למליאת המועצה להעניק אזרחות כבוד למיקי איתן, ואני שמח שהמועצה מאמצת הערב את ההצעה ובחרה להוקיר ולהעלות על נס את תרומתך הייחודית והחזון שהובלת מיקי אז כיו"ר צעירי חירות בביתר בהקמת כוכב יאיר. המקום הזה שעליו עומד היישוב היפה, הפורח, עם מדשאות מוריקות וגני משחקים, היה בעבר הלא רחוק גבעת ראשים חשופה בין העיר קלקיליה לטייבה, בלב יישובי המשולש, סמוך לקו התפר. הימים היו ימי ממשלת הליכוד בראשות יצחק שמיר, זיכרונו לברכה, והחזון של מיקי איתן היווה ראשיתה של תוכנית הכוכבים ליצירת רצף יישובים יהודיים לאורך קו התפר. כך גם הבחירה לקרוא ליישוב החדש באופן שינציח את שמו של מפקד הלח"י אברהם יאיר שטרן הייתה ראויה ונכונה, וכך היה נכון לעשות. תוכנית הכוכבים שאותה הוציא לפועל מי שהיה אז שר השיכון אריאל שרון זיכרונו לברכה, לימים ראש הממשלה, הביאה בהמשך להקמתו של היישוב הצמוד צור יגאל, כמו שאביבה תיארה קודם בהרחבה, והיה זה מיקי שבחר להנציח את שמו של איש חירות, חבר הכנסת יגאל כהן, זיכרונו לברכה, שמשפחתו נמצאת פה איתנו הערב, שנפטר שנתיים קודם לכן, והונצח בשם היישוב החדש. מיקי בחוכמתו הבין שעתידו של היישוב וחוסנו מחייבים יצירת פסיפס אנושי של חיים משותפים וסובלנות הדדית בין עולים וותיקים, חילוניים ודתיים, תוך שילוב קציני צבא צעירים, כאלה שיהפכו גם הם עצמם בשנים שיבואו אחר כך למפקדי צה"ל וראשי המדינה. ואני רואה עוזי דיין נמצא פה איתנו, בוודאי אחד מאותם אנשים. לצידו של מיקי התקבצו צעירים חלוצים, ביניהם יאיר ניב, אלי רייך, דודו קולר, צבי אלפישר, יעקב לרר, אלי מינקוביץ', מיכי רצון, דורון כהן ואחרים, ובוודאי יש עוד שלא הזכרתי, שהיו שותפים בהוצאת החזון הזה אל הפועל. ואני רוצה לשתף אתכם בסיפור קטן ששמעתי ממש מהם, מאותם צעירים שקיבצת אז סביבך, שממחיש את המנהיגות של מיקי אז. כשהחלו לצקת את היסודות
לבתים הראשונים, ל-30 הבתים הראשונים של כוכב יאיר, התבררה כי ישנה חריגה מהמיקום בסרטוטים. כונסה אז ישיבה גדולה בוועדה לתכנון ובנייה, וחברי מזכירות העמותה היה ברור דבר אחד, בכל מקרה את העבודות לא עוצרים. כשהתארכה הישיבה, קם מיקי ואמר ככה: אני רוצה להסביר לכם כיצד קרה הדבר, כיצד קרתה החריגה. כשהמנוף מרים את המקדח ומכוון אותו כדי לצקת את היסודות, עומד הפקח רסלן ושורק במשרוקית בדיוק כשהמקדח נמצא מעל הנקודה. בין שרסלן שרק ועד שהמקדח ירד, אמר מיקי, כדור הארץ הסתובב קצת. וזו הסיבה לסטייה. תדמה אחזה בנוכחים, והתחלפה מיד בחיוך. כמחוקק אמר מיקי, הוא כבר היה בשלב הזה חבר כנסת, כמחוקק אמר, אני יודע את החשיבות של השמירה על החוק וכיבודו. אבל בואו נודע על האמת, אם נדבוק בקוצו של יוד, לא נקים אף פעם את היישוב. החריגה אושרה, היישוב קם, וכדור הארץ הוא עדיין מסתובב. מאז כבר אוחדו שני היישובים, וכוכב יאיר צור יגאל חוגג היום 30-35 למצפה, ו-25 להקמת כוכב יאיר, צור יגאל חוגג היום 30, והחזון שלך מיקי לקיום חגיגה קהילתית כל עשור נמשך ויימשך. את השרשרת שהתחלתם קידמו ופיתחו כל ראשי המועצה שנבחרו מאז, ולמרות מחלוקות וויכוחים שהיו מראשית היישוב לאורך כל הדרך, לכולם היה ויש חזון משותף ואהבה גדולה בלב לפיתוח וסגסוג היישוב שלנו. בניתם כאן יישוב שנועד להצטיינות, שבוגריו מובילים את טבלאות הזכאות לבגרות, את אחוזי הגיוס לצבא, בתפקידים משמעותיים, בהתנדבות ליחידות מיוחדות ולשירות קבע. יישוב שמציע איכות חיים גבוהה, קרבה לטבע ולנוף, ועם זאת עדיין יש אתגרים לפנינו. ברשותכם, בימים אלה, ודיבר על זה שימי, אנו נמצאים על פרשת דרכים. גלים גבוהים מאיימים להפיכת היישוב לעיר הומה, לשינוי אופיו של היישוב, ללא שמתקיים דיון אמיתי במשאבים ובפיתוח תשתיות שנדרשות לתמוך במהלך כזה. דבר עלול להביא כבר בשנה הראשונה לקריסה כלכלית של היישוב. אנו, המנהיגות העכשווית של היישוב, של הקהילה, מוצאים עצמנו כיום נאבקים בגלים בניסיון להוביל את הספינה אל חוף מבטחים כמתחייב מאחריותנו. לא אכנס כאן לכל הפרטים, אבל מכובדיי, נשמח לכל סיוע כדי להגן על עתידו של היישוב. אנחנו אומרים הערב בקול גדול, כן ליישוב, לא לאיחוד, לא לעיר. לפני סיום, אני רוצה ברשותכם לאחל בריאות והחלמה מהירה לחברת המועצה אביבה מנצור, ותיקת אנשי הציבור ביישוב שעדיין מכהנת ושנאבקת בימים אלה במחלה קשה. ולך מיקי, אני רוצה לאחל בריאות ואריכות ימים, תודה על החזון והמנהיגות שהנחלת לכולנו, וברכות לקבלת אזרחות הכבוד של היישוב כוכב יאיר צור יגאל.